This is Delta Airport Information Uniform, right from 2100 local time. Landing into Confirmation 03. Wind 1103 degrees at 5 knots. Seeing visibility okay. Temperature 7. Dew point 0. QNH 10303043. From Delta on first contact Air Information Uniform. Delta Charlie Whiskey Romer. צ'רלי וויסקי רומי, איך נשמע? צ'רלי וויסקי רומי, ממשיך. ערב טוב, עם יוניפורם, אישור את נעל הקפות. צ'רלי וויסקי רומי, אנטי נפננה. אנטי נפננה, צ'רלי וויסקי רומי. צ'רלי וויסקי רומי, הנעה מאושרת להקפות. הנעה מאושרת להקפות, צ'רלי וויסקי רומי, תודה. בסדר, צ'רלי וויסקי רומי, אנחנו מוכנים מסע. ג'וליאט קילו עד 03, צ'רלי וויסקי רומי. יופי, ככה, תדריך, מנתקים ב-75, טיפוס ב-6, סליחה, מנתקים ב... כן, טיפוס ב-75, שומרים ציר מסלול 0.3 עד 400 רגל ואז פנייה שמאלית על המכשירים עם הרוח, פנים מערב אז לתוך החושך על המכשירים. מן מהירות לא מגיב, סלד לא במגבלות, אש או גמגומי מנוע, עוצרים על המסלול, אמרנו מורידים דבר ראשון את האף, מהירות 65, מדפים ונחיתה ישר קדימה. במידה וכבר עברנו את המסלול, אז יש שדה ישר מולנו שאני יודע שהוא טוב, או אם כבר פנינו, אז לכיוון כף חוף. אוקיי. אין בעיה, זה אף 3, תודה על העדכון. צ'רלי וויסקי רומר, הוא מוכן להתיישר ולהמריא ברגע שאפשר. אתה ממתין אמרה אחת, צ'רלי וויסקי רומר. ממתין, צ'רלי וויסקי רומר. זהב 3, אנחנו נשמח לפנות ללימה. זהב 3 ללימה, מה הצפי שלכם לאמרה? כרגע קיבלנו עדכון מה-0-0, תתקנו מולם. אנחנו כרגע ממתינים פה בלימה. קיבלתי זהב 3. צ'רלי וויסקי רומר 0-3, תתיישר, רוח קל. מתיישר לפי שלוש, צ'רלי וויסקי רומר. פאנל נקי, טוב בלימה שם. פנוי בלימה, זהב 3. זהב 3 בלימה. צ'רלי וויסקי רומו 03, רשאי להמריא להקפות. רשאי להמריא להקפות, צ'רלי וויסקי רומו 03.
אוקיי, סלן במגבלות. עד מהירות מגיב. מתוק, דמים, ציפור מעל האופק, שעון נסקח חיובי, מעד גובה, מתחיל לטפס. שומרים ציר מסלול, עד 400 רגל, מהירות 75, דמים.